חמשוש! אתה בא לפעולת פתיחה? גדוד גלעד. כאן. וולקאם, פותחים שנה, 5.9 פעולת פתיחה. גם אני, גם אתה, כולם באים, מתים כבר לפגוש את המדריכים. שים לנו מועלים עם 20 קילו על הגב. כי אני חמשוש בנעשי, חמישיות או לא להיות גלעד. אני יוצא לקורס ולאתגר, ובשבט אני גר, אז אני נשאר. אני לא דואג כי אני חמשוש בנעשי, פרקים אתכם ביצי. אין עוד שבט כזה בהנהגה אחרת. נאסי, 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 נאסי. כבר נמאס לי לחכות לפעולת פתיחה, כבר גייסתי את החכי וגלגלתי עניבה. יש אתגר ביום שבט, מתים לראש הצוות, מחכה להיות חמשוש ולעבור לגור בשבט. בבוקר אני באה עם סלט וחביתה, משתוללת ורוקדת ששמיניסטית לא רואה. מסדר את המערום זה בליבה רגיל, מנקה את השירותים כי כבר נהיה מגעיל. שואו איזה כיף פעולת פתיחה, חה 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 חה. שואו איזה כיף פעולת פתיחה, חה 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 חה. שואו איזה כיף פעולת פתיחה, חה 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 חה. אני כל כך שמחה פעולת פתיחה. אני אומנם חמשוש, אבל אני יודע בפעולת פתיחה יהיה לי משגע, בלילה לא ישן, בבוקר מתקרבן, אף פעם לא לבד, כי אני חניך בגדוד גלעד. מי רוצה בורקס? אני רוצה בורקס. פיצה. בחליל. השטג. התחלנו.